לא הפקח, אני מבחינתי זה... עכשיו 3.40 מיליון, אתם רואים? או הפקח, מתי אתם הגעתם לפה, שאני רק אבין שאני אדע בדוח לציין את זה רגע? לא יודע, להגיד לך, הנה הפקח פה שהיה במשמרת, הוא הראשון היה פה. אבל הפקח מאיפה קיבל הודעה? מאיתנו, לא? לא, מהבן שלו. מה, במקרה הוא עבר פה? במקרה הבן שלו עבר, התקשר אליו, אמר לו, פורצים פה, זה, והוא רץ לפה. מה זה השעה? 3.40 פה? כן, 3.40. אני רואה שהוא גם מדבר בטלפון. זה שלושה אנשים. ותראה, יש לו נשק. יש לו נשק. יש לו נשק? תקל לשמאלי, יש לו נשק ארוך. פה, תלוי לו על הזה. זה כבר טרור. יש לו נשק, נכון? ההוא? זה שמדבר בטלפון? הם ארבעה. כן, אז השמאלי קיצוני, יש לו נשק. יש מצב, ראיתי עכשיו תלוי עליו. כן? מי זה? כן, כן, כן. כן, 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 כן. עכשיו ראיתי כאילו תלוי עליו נשק, יאללה. זה משגעי. חבר שלא ידביק את שתיהם לתוך הסניפה. כן. אתה רואה, אין לו כפפות. אין להם כפפות. כן. אין להם כפפות. איפה, דלת צלוחה. אני רוצה להיכנס בסמיכונות עוד פעם אחורה. תראה, לא זה, זה הכספומט שלהם. הרכב הוא לא מספיק חזק קודם. מקובע טוב. מקובע טוב. גם אין מספר של רכב, אני רואה. לא. אין. יכול להיות שנפל להם המספר. הם בלי כפפות. זה מצוין, הם בלי כפפות. תקשיבי טוב. זה השעה פחות או יותר 3.40.